אנחנו עושים בעצם גס דה רן, ניכנס לזה ישר כבר. כל הלינקים בתיאור, מי שרוצה וזה. יש לנו ולורנט, שוט וויד ג'יפו, אוקיי. אז הוא 1v2, הוא מדפס להם בפנים. הוא לוקח את הפייט ויוצא לו מהדלת, הוא לא... המכניקה לא שם. הוא אמור... כן, אחי, לא. הוא יכול להיות... האמת, לא, זה לא עם של סילבר. הוא יכול להיות גולד שוב, אבל בוא נגיד גולד. Let's go! חליל. פלאט אמרתם? נאה. נקסט. יש לנו פה 2K סנריו, טיפיקל ג'ט. אז הוא מחזיק שוט. אוקיי, מחזיק את הפוש. יוצאים לו שאוור. הוא לא שם לב לזה. הוא מחזיק עדיין והוא עושה ADAD, הוא עשה את הדש אינסטה. אבל עשה את הדש לפה, רגע, לא, זה לא טוב. וואי, למה המוזיקה שלו על בס בוסטד, אחי? לא, אחי. זה היה נראה לכם קלין? זהו, זה בחיים לא יותר מהסנדנד. יש לו גן בדי מורטל. הדש, אחי, יש לו אנשים בשאוור, הוא עושה דש לשם. הוא מספים מיותר מאחורי הסמוק במקום להילחם עם הטימייט. כי הדש הספרי הכי באמצע שום מקום שיכולים לצאת לך מהסמוק, אחי. טוב, נקסט, אין לו סקין. אוקיי. הוא בדאט' מאץ'? הוא שיפטינג בדאט'? ווי, וואט? אוי ואבוי. לא, זה נורא, אחי. כן. סילבר. טוב, נקסט. יש לנו פה 4K גס דה רנק. באיכות של הלייב שלנו. אסנדנט דניאל, באמת? מתאים ב-13 כדורים. לא שמתי לב. שיפט באופן. אני באמת אומר פלאט, שט. אני לא יודע איך אתם אומרים דיימונד ואסנדנט. אור אומר גולד. יכול להיות שאור יצדק. צודק. אני לא מאמין שהוא אסנדנט. לא, אף אחד לא אמר דניאל צדק. נייס. לי הוא אמר לכיוון. וול פלייד, אחי. טוב, נקסט. לקי יורו אייס. לקי יורו אייס זה... גם זה על 700? טוב, מה אני מתלונן עליו על 700? אוי. אני מה זה מקווה שאני לא נראה ככה כשאני משחק, צ'אט. באמת. לא. טוב, פלאט. כן. קל מדי. אנחנו משתפרים. וואלה, אנחנו משתפרים. מי העלה אותו? דיימונד זה כזה, אולי דיימונד גבוה, אולי. רגע, אתם רוצים שאני אגדיל או לא? כי אם אני מגדיל לא רואים הכל. נעשה ככה, רגע, נעשה חדש. יצא עם ספקטר, הטים יש לו... אוקיי. טים את פלנקינג, אתה רץ... ככה? סטיקינג את. וואי, זה אחד טריקי. בוא נעשה אלימינציה, כן. הוא לא אלה, הוא יכול להיות מסילבר לדיימונד, סבבה? גולד, פלאט, אתם אומרים, פלאט, הרבה פה פלאט. יש דיימונד סוסים, אולי רק מבחינת איים. בוא נראה, הוא לא כאן, הוא מסילבר לדיימונד, אוקיי? הוא אחד מאלה, נעשה בדיקה אחרונה. אז הוא רק 2. רגע, למה הוא כיוון על הרצפה פה, צ'אט? אתם ראיתם את זה? אתה מפיק ככה עם W? אוקיי, זה מוריד אותו ישר לגולד. זה או סילבר או גולד. והוא לא ירה בווינגמן ששם את הפלן. הוא לא עשה עליו רננגן על הווינגמן אחרי שהוא הרג את הבן אדם. אוקיי. ועכשיו הוא קלולס, הוא לא יודע למסתכל. צ'אט, הוא או גולד או סילבר. מה אתם אומרים? גולד? סילבר נדב? לדעתי גולד. אני לא מאמין לכם. אין סיכוי. אני לא יודע איך ניחשתם פלאט, באמת. טוב, גס דה רן. מוריד וואנים, מובמנט חרה, יוצא עם W. לא, זה נורא. מתאים, ארלי, עומד במקום כשהוא יורה.
זה יותר גרוע מהקודם. זה יותר גרוע מהקודם. זה גולד. גולד או סילבר, צ'אט. גולד, אתם אומרים. בוא נעשה עוד פעם על הז... לא, אבל לסילבר אין קרוסר פלייסמנט כזה. זה גולד. מה? הוא עשה קליר לפאי, איך? מה? אוקיי, טוב. בסדר, אחי. בסדר. נקסט. נעשה אחד אחרון ונסגור את זה פה, צ'אט. Guess the rank, how to trigger discipline. הוא שם וול על ההוקה. אהה. 5v5. זה וול שלא עובד בהיי אילו, זה... הוא קראוד ספרינג את כולם. נראה לי זה ברונז, רגע. אין לו מושג איפה הם באים. קראוד ספרינג בפתוח. סאם היל רילודינג, מחזיק אנגל פשוט, רז כשהוא יורה. אני לא מאמין שאתם אומרים גולד או פלט, אתם מבינים שזה ברונז או איירון, כן? כנראה ברונז. אתם פאקינג צוחקים עליי, אחי.